אהלן, לי קוראים אייל. אהלן, אני הילה. היי, אני עופר. ותגידו, אתם אוהבים לאכול חטיפים? כן! זו שאלה רטורית אם את שואלת ילדים אם הם אוהבים חטיפים. ובטיול, אתם אוהבים לאכול חטיפים שאתם מביאים לישראל, או אתם אוהבים לנסות חטיפים במקום של הטיול? דברים חדשים, ברור. דברים חדשים. אתם מוכנים לנסות? כן! זה נראה כמו במבה. נכון. זה נראה כמו זה נראה כמו במבה. שילוב של במבה וטאפו צ'יפס. שני מוזר כזה, קוראים לי סי. בואו נפתח. היי! טעים? אותו דבר כמו במבה. אותו דבר כמו במבה. כאילו לתת ביס באוויר. זה כלום. חסר טעם. זה כמו פריחית. בדיוק! שמעתי להגיד גנבת לי. זה בריחית בצורה של במבה. בואו נעשה מ-1 עד 10 על כל דבר. זה 2, כי זה לא מגעיל וזה לא טעים. 1.5. זה צ'יטוס. זה טיפוס נמר. שוקולד זה תמיד טוב. זה גם נראה כמו במבה. מבנים יש טעם של שוקולד נונן כזה, זה טעים נורא. זה מוזר. שוקולד ובמבה? כמו במבה נוגת. מה יותר טעים, זה או במבה נוגת? במבה נוגת. אני בעד 7 כזה, לא? 5. עופר 5, אני 7 את. 8. עכשיו מהסוג השני? כי זה נראה אותו דבר. זה נראה כמו עוד משהו חסר טעם. זה אחד? תגידי, זה אחד. יואו, אני כל כך הולך לאכול את הכל. אני לא יאללה, נחש איזה טעם יש לזה. זה כלום. אין לזה טעם. אין לזה טעם. אין לזה טעם. נכון. אני אומרת 1. 1, 2, כמו הראשון. 1.5. 1. זה אותו דבר כמו ראשון. מה זה? זה נראה מצחיק בוטנים. כמו גרעינים. אני לא אוכלת את זה. את לא אוכלת את זה? את לא מעיזה לנסות דברים חדשים? פשוט זה לא נראה טוב. איך פותחים את זה? מאיזה צד? ככה זה. אוקיי, עופר יד. אני ציפור. גרעינים, בדוק. קודם כל האריזה לא נוחה. טעים. זה חלק טעים. אין לזה טעם גם. בואנה בפולין, מה זה מסכנים? אז איך זה טעים לך? זה אין טעם. מה הציון? 3. 4. 2. עופר, אתה לא עף על החטיפים הפולנים? וגם אני לא משהו. נראה כמו טאפו צ'יפס כזה, ממה שכבר הבנתי לגבי החטיפים היפנים. זה יפנים. פולנים. אני לא יודע עד כמה אני אתלהב. 10. 10? לא, 10, לא זה טעים זה. בהתחלה זה טעים, אז לא. ואז מתקלקל לך הטעם? כן. בדיוק. 2. וואו. יש לזה טעם מר בסוף. נכון, וטעם של הצות. איך את יודעת מה הטעם של הצות? היא אכלה סושי. זה לא הצות, את רואה? זה הצמח כאן. אמא, איזה צמח זה? נראה לי שמיר. פשוט לתת ביס בשמיר. 0, אני אתן לזה 0. מראש שזה לא טעים, אני רוצה פשוט לקחת את זה שזה חסר טעם. אני לא מתרגש. זה נראה כזה חסר טעם כזה, אבל בקטע טוב הפעם. זה מהחטיפים המוכרים יותר, אני ראיתי דבר כזה גם בספרד. אם נותנים את זה 5. ביחד עם זה, עכשיו אני מציע לך לטעום את שניהם ביחד. כן. זה הכנתי כאילו משה משהו חסר בטבע. טעם עם שוקולד, זה שילוב מעניין. הכנתי במבה בנקניקיה. טעים. אני לדעתי שילוב טוב. טעים. טעים ביחד. אז מה המסקנות שלכם? אני חושב שעדיף לנו בפעם הבאה שניסע לפולין. להביא חטיפים מהארץ. בדיוק. לדעתי הזה, השוקולד. הכי טעים. מכל החטיפים 10. ביי. ביי לכם. אני הולך להביא לי חטיף.